שזה לא היה באמת. מסריק? הוא עונה, אבל הוא לא עונה מה היא לא מאחלת? דקלה, אני אמרתי לאמא שלך, נכון, שני דברים יפים היה המסג' הוא דקלה, ואנחנו מצלמים אותו בווידאו וכל מיני דברים כאלה. היא שמה לב מאוד נגיד עוד 10 שנים, עוד 20 שנה. את תהיי בגילי, ואת תראי את הווידאו, ואולי יהיה לך ילדים, ואז הם יראו את הווידאו ויגידו, מה, זה אמא שהייתה קטנה? אז אותו דבר, אבא שהיה קטן, צילמו אותו בפילם. לא, אל תצלם אותנו עכשיו. לא היה וידאו. צילמו אותו. אז עכשיו אנחנו רואים את זה שהוא היה קטן, הוא היה פעם בן 4, בן 2, בן 3, היה לך בית ספר. אמא, ישמעו אותך בווידאו עכשיו. כן? ועכשיו ישמעו גם אותך. אבל... עכשיו ישמעו גם אותך. ישמעו את כולנו. שכחו את המסורתית של גיל. לא, לדבר איתו יפה. אנחנו, כן, צריכים לדבר איתו כבן אדם ולא נכון? לא, למה אפשר? אני לא יודעת למה הוא אומר את הטק-טק הזה. טיק-טק, לימדנו אותו. נו, איפה טיק-טק? אבל אני חושב שאת צריכה להגיד אחרת.